שניים, שני, שמות. אוקיי? שתיים. נו, מהר יותר! תגידי. היי. היי. את זוכרת משהו מהחטיבה? פשוט עכשיו הזכרתי בקובי. מי? קובי. קובי? קובי. המזוקה? קובי? מה? זין שבע! זין שבע! אני לא באתי ללמד חבורה של ילדים שלא רוצים ללמוד! יואו, מה, מי זאת? תראי, מי זאת? כן. לא, רק שלא אין את זה בגדול. היא הייתה עושה, יואו, תת שבע, אין את התחכמויות שלכם. זוכרים את יואב? נסטיה? מה שלומך? לא לבזות בנייר המפסול! אני לא חושבת שדמי אמרה תרבות ישראל. כן, דמי! פלורליסט. וואי, אתם הולכים את ורדה? שים! אתם מניעה משובשת. וברור שהמשפט כלל אינו משפט פשוט. שלום מ-8. יש לנו כמה הודעות להודיע לכם. למה דווקא בשיעור שלי? לא נורא. יש לכם בגרות עוד דקה? לא העברנו לכם את החומר? תתמודדו. הודעה שנייה, יש לכם קורס כדי להוציא את התואר. 10,000 שקל במזומן למחר, במידה ולא תביאו, פשוט תתבטל לכם תואר. תודה. טוב, אנחנו ממשיכים. בוקר טוב. שבו בבקשה. מה שלומכם? ויפה. מה לומדים היום? לשון. אני יודעת שלומדים לשון, רונית לא מלמדת בלט מודרני, זה ברור לי. בקיצור, אני עושה לכם מבחן מה זה קל. טוב, אז מי מוכן בבקשה לקרוא את התשובה? Maybe or סבח אל-חיר יא תלמיד. סבח אל-נור יא מועלם. השתמעה. מי יודע מה זה אומר? זה כמו ג'מעה רק בבניין אחר. איזה בניין זה? אתם נפגשו בבניין 8. יפה, כולי החתרם. תלמידים, האפיפיור אל-בבא מתכנן זיארה לישראל. מי יודע איך קוראים לאפיפיור הנוכחי? בנדיקטוס ה-16. מונטז! ומאיזו שנה הוא מכהן?
2005. ועל איזה מספר אני חושבת? 16. ומאכלתי אתמול בערב? לא, קושקה. בוקר טוב. טוב. דנה. פה. שלומית. כאן. עידן. כאן. עידן? כאן. והארץ הייתה תוהו וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים, ויהי אור! אבל מירב, נכון, יש דבר כזה מסכת ביצה? נעשת בשיר שלי ביחד יותר. לך שיעורי בית. לכם שיעורי בית. מה אתם אומרים? מישהו עשה? אם לא אני בסדר, רק תגידי שנוכל לרשום. היא ישנה? נסיה, את קצת יפה? את לא מרגישה טוב? נוסע לצאת לשטוף פנים? זה בסדר, בטח היה לנו קשה והיא קצת יפה. זה בסדר, זה לא נורא. זה בטח נורא עושים וקשה לכם. מישהו עשה שיעורי בית? תראי, לא הייתי תרגיש 16. כאילו, מרגיש ממש כישלון. נניח שבמקום המוט היה צ'יוואווה עם קרבול בשם טרומפלדור. מה את קורא לכדור? קודם כל הוא לא כישלון. ואני בטוחה שגם לטרומפלדור מהצ'יוואווה מקרבולת לא היה פשוט לכם. טוב, בסדר. יאללה, בנות, להסתדר. שבת שלום לכולם, שבת מבורכת. שבת של בריאות, אושר, הצלחה ופריון. טוב, כולם מתמתח לצד אחד קדימה. רציתי לדבר איתכם על הבגרות שלכם, כי מה שקורה כאן ממש לא מוצא חן בעיניי. כל אחת חושבת שהיא איזה פרימדונה. טוב, שימו לב. כמה טיפים לגבי הריקוד של הבגרות. קודם כל, להמשיך לעשות את המתיחה, אני לא אמרתי להפסיק. קודם כל מי שחושבת שזה בסדר להכניס עוד איזה שרה שטרן או שיפרה או מירלה, כל אחת פעם גם מצטרפת לריקוד של אחרת, לא מוצא חן בעיניי, לא מקובל. אתם עכשיו מביאות לרשימה של מי עושה עם מי. זה לא מעניין אותי. למה צוחקים? למה צוחקים? שמע ישראל. צד השני. קדימה, להחליף, לא להתעצל, בנות. יש בנות, באמת, שיהיו בריאות. צריך לחנך אותם מחדש, באמת, אני אומרת לכם. טוב, ועוד כמה טיפים לגבי הבגרות, אבל קודם כל לפני זה עוד תנוחה עכשיו חדשה. כל הבנות לעשות ככה. קדימה, לא להתעצל. יופי. אז אני אדגים בינתיים. לגבי הבגרות שלכם בריקוד. לא מצא חן בעיניי הקטע הזה, שאני רואה את זה כל שנה באופן שהוא כמעט אי אפשר להתעלם מזה, אי אפשר, וזה לא נראה מקצועי. בנות, באמת, מה הן עושות? לא רוצה לראות את הספירות האלה על הבמה.